יופי, אני גם צילמתי, אני שיהיה לי עוד אחד את הביטחון. יופי, זה נראה עכשיו חום, לא יפה. עוד מעט זה יהיה לבן מבריק. מה זה, אפילו דוגמנית לא מצלמים ככה. זהו, זה יהיה יפה. איזה צבע מגיל זה, אה? ריסה. מי עושה צבע כזה? יודעת, מ-17 שנים. אה, אולי פעם זה... שנים קודמות. אולי פעם זה היה המודה. לפני 17 שנים, אז... זה היה המודה. כן. יכול להיות. ריסה. אבל זה ממש מגעיל, הצבע הזה. באמת, אני לא אוהב את הצבע. לא להיכנס לפה. לא בא לי למשל אפילו. כן, כי זה... אין מצב רוח. חום כזה. פעם מסבתא שלנו. ממש ככה. סבתא של סבתא. כן, כן. ממש. היום הכל עושים לבן. אני יודע. בחדשים. הכל, הכל, הכל לבן. זו, היא יפה. צילמנו אחרי, אחר כך. אני טבעוני. זהו, עכשיו זה אחרי. מה את אומרת? אפשר לצלם אותך? לא. אוקיי. טוב, תצלמי אותי. יפה. תראי את זה ביוטיוב, אני אעלה את זה. בסדר. תראי, זה עולם אחר. מבריק, לבן, 24 שעות לא להשתמש. את יודעת לצלם יפה, אני רואה, את לא זזה הרבה, יופי. 24 שעות לא להשתמש. פתחת את זה? רגע, מה את נוגעת? תיזהרי, תיזהרי. לא, לא, אני לא נוגעת שום דבר, רק אני עומדת ככה. כן, כן, כן. יפה, בשביל סוג'אמפ, נו.